נראה דסמוס עבור תרגיל מספר 1, הכנתי לי פה את בנק הפונקציות שלי, זאת הפונקציה הראשונה, נלחץ פה על הום כדי לראות אותה כמו שצריך, והנה הפונקציה הראשונה שלנו, אפשר טיפה גם להגדיל את זה, אם בא לכם, האמבטיה, שבעצם תיארנו אותה מקודם, זאת הפונקציה השנייה שלנו עם הערך המוחלט, וניתן בעצם לראות שהסרטוט שלנו מקודם הוא כמובן תקין, לגבי הסעיף השני, כפי שאמרנו, אני לוקח את הפרבולה והחלטתי להעלות אותה ב-M, זאת הפונקציה, את זה אני אחבא כרגע שהוא לא יבלבל אותנו, ואנחנו יכולים לראות כרגע שיש לנו עלייה, הוא חותך ב-2, עד שהוא מגיע לבדיוק 5, אז זה כבר קורה 3, ואז יש לנו 4 נקודות, 4 נקודות, 4 נקודות, עד שהוא מגיע בדיוק ל... פספסתי טיפה, קשה לי עם העכבר, 9, ואז כמובן שיש לנו שוב פעם 2 נקודות, מעבר לזה אין לנו. וכמובן כלפי מטה נחזור, אם אנחנו קטנים מ-5, אז טק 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 טק, תמיד יהיו לנו 2 נקודות, ניתן לזה לרוץ טיפה בצורה חופשית כדי שתוכלו לראות את זה. הנה הגרף עולה מעלה ומטה ומייצר לנו מדי פעם אין נקודות, מדי פעם שתי נקודות, הנה 2, 2, 2, 2, 2, 3, 4, 4, 2, אין, יפה, ראינו, וכלפי מטה. אז כמובן שאפשר לראות בצורה הזאת בעצם ויזואלי את מה שביצענו על הפתרון האלגברי.